goes up by two. Lebron עם חצי עין על תוכנית לו. Pops it out to Kimberly. Lewis for three. Yo! לשער, לואיס! איזו שלשה מדהימה! ומוצא אותו לא אחר מאשר אידו טורקובלו. ראית שניהם, הם השניים, זה הכל עובר דרכם. מדהים. אין מה לעשות, שחקן של 6-10 זה 2-0-8 שיוצא החוצה. 22 נקודות לרשאר דוי. תראה ג'אמיר נלסון, כן. טיירון לו שם. איזו שלשה ענקית.